שאנחנו יכולים לעזור לגוף שלנו לרפא את עצמו, וזה שום דבר לא קורה נגדנו, הכל קורה לטובתנו. הכל קורה לטובתנו, ושאנחנו, אם אנחנו נוכל אפילו לרגע לאפשר לעצמנו לראות את הקשיים שלנו, את הדברים, את האתגרים, את הקונפליקטים שקורים בחיים שלנו, כמשהו שבא להצמיח אותנו ובא לטובתנו, אנחנו יכולים מאוד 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 לעזור לעצמנו. ברוכות הבאות לפרק נוסף של שעשה אני אישה, ונמצא איתי היום דן לוסטיג, ברוך הבא. תודה רבה, כיף להיות פה, שלום רותי. אז דן, אתה מומחה לריפוי עצמי, מייסד שיטת רפואת על, הובלת אלפי אנשים במסע הריפוי שלהם, אתה גם ריפית את עצמך ממחלה אוטואימונית, ואתה יוצר הפודקאסט המעולה, אני חייבת לציין וממליצה בחום להקשיב לו, ריפוי עצמי. זה כיף לשמוע, כן? זה כיף שבאת, תודה רבה. האמת שרציתי שתבוא, כי אני חושבת שהנושא הזה של, תכף תסביר לנו גם מה זה רפואת על, ריפוי עצמי, אתה יודע, זה נשמע כאילו דברים שכל בן אדם שני שתגיד לו לרפא את עצמך, הוא יסתכל עליך ויגיד, אני רוצה את זה, אני צריך את זה. ויגיד לו, אולי לפני כן הוא יגיד, תגיד על מה אתה מדבר בכלל, יש אפשרות כזאת? אני יודע שאם משהו קורה, אני הולך לרופא, מקבל תרופה, וגמרנו, איזה ריפוי עצמי, על מה מדובר? אז קודם כל, ללכת לרופא ולקבל טיפולים רפואיים, זה אחלה וזה בסדר, יש מקרים שזה נהדר. ריפוי עצמי פשוט מכיר בהבנה שבעצם הגוף שלנו כבר יודע לרפא את עצמו. בתוך הגוף שלנו יש מנגנוני ריפוי טבעיים, אנחנו נחתכים, אם יש לנו איזושהי בעיה, אם אנחנו חולים או מצוננים, יש לנו מערכות שלמות בגוף שיודעים למצוא את הבעיה. הגוף שלנו יודע לרפא את עצמו בהרבה מקרים. כמעט בכל המקרים הגוף שלנו יודע ויש לו את הפוטנציאל לרפא את עצמו, אבל כמו שלגוף שלנו יש פוטנציאל לרפא את עצמו, יש לו גם פוטנציאל לייצר כל מיני מחלות ובעיות. אז בעצם ריפוי עצמי אומר שאנחנו כמו מייצרים בגוף שלנו את התנאים המיטביים כדי לאפשר ולעזור לגוף שלנו לרפא את עצמו. אז זה בגדול הנושא הזה של ריפוי עצמי. עכשיו, וכן אנחנו יכולים לעשות את זה, אנחנו יודעים שהתודעה שלנו, מערכת העצבים שלנו משפיעה באופן ישיר על הגוף, יש קשר בלתי ניתן לערעור בין מגוון שלם, בין הרופאים, כאילו יש מחקרים שממש אומרים שמעל 90% מכל המחלות או בעיות שאנחנו סוחבים קשורות למתח רגשי מתמשך לאורך זמן. אנחנו ברפואת על בעצם לקחנו את ההבנה הזאת ומיקדנו אותה בצורה מאוד ממוקדת להבין מה בדיוק הגורם השורשי שמייצר סימפטום מסוים ואיך אפשר לפתור אותו בצורה ממוקדת, יעילה, מהירה, כדי לעזור ולאפשר גם לנפש וגם לגוף שלנו לרפא את עצמם. וואו, מדהים. ומה, שבעצם אתה אומר רפואת על, למה אתה מתכוון? האמת שאנחנו קוראים לזה היום כבר טיפה יותר תודעת ריפוי, כי השם רפואת על כזה נתפס כמשהו מאוד מאוד רפואי, אנחנו יותר עובדים עם התודעה, אנחנו יותר בעצם מאפשרים להבחן ולמצוא באופן ממוקד את הרגע הספציפי שהוביל ליצירת מחלה, ויש רגע ספציפי ברפואת על קוראים לו יודין, אפשר גם אולי להרחיק את זה אחר כך, ולשחרר את האנרגיה הרגשית הכלואה שמייצרת את הבעיה, ואחר כך גם לייצר דפוס חדש, להטמיע דפוס חדש. בעצם אנחנו מאמינים ותופסים שכל בעיה יש לה איזושהי סיבה, יש לה תכלית בחיים שלנו. ואם אנחנו לא מבינים מה הסיבה, מה התכלית, אז הרבה יותר קשה לפתור אותה. לגמרי. אתה סיפרת לנו בהתחלה, כאילו אני אמרתי שאתה ריפית את עצמך. כן. אתה רוצה לספר על זה קצת? כן, כן. אני בכלל הגעתי לתחום הזה אחרי שכל הגוף שלי היה מלא בנגעים. יצא לי כאילו נגעים על כל הגוף שלי היה מלא בפסוריאזיס, קוראים לזה. זאת מחלת אור, אני לא ידעתי מה זה. אף רופא לא הצליח להבחן, בהתחלה אמרו לי, יש לך חיידק, תיזהר לא לגעת באף אחד שלא תדבק. והרגשתי ממש, הסתובבתי מצורע. ממש הסתובבתי מצורע בעולם, וניסיתי למצוא פתרון. הלכתי לעוד רופא, ואמר לי, זה וירוס, זה גם כן מדבק. זה גם כן אסור לך לגעת באף אחד, שאף אחד לא יגע בך, וזה היה לי מאוד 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 קשה, ועוד יותר גרם לי להרגיש, מה שכבר ככה הרגשתי, שאני לא מספיק, ואני לא ראוי, וכאילו, יש את כולם שחיים בחיים, ואני כאילו, אני לא מספיק כדי להיות חלק מהדבר הזה של כולם. וואו. דרך אגב, הפרשה שלי בבר מצווה, זה פרשת תזריע מצורע. וואו, זה בכלל... וואו. שמה אתה אומר לעצמך בעצם? אני אומר לעצמי, אני לא מספיק טוב, אני לא ראוי, מת להתקרב, לא יכול, זה היה באמצע טיול בדרום אמריקה.
טיול כזה אחרי צבא. בן כמה היית? אחרי צבא. טיול אחרי צבא, הייתי בן 20, הייתי שנה קבע. וזה משהו שפתאום מתפרץ, זאת אומרת, זה לא שסחבת את זה פתאום. פתאום התחיל לי ביד. ומה אתה עושה? בכל הגוף. ואני הולך לאיזה רופאה, ותוך כדי אני כבר מבין שיש פה משהו שאני מתמודד איתו, ויש לי איזשהו חלק בי אינטואיטיבי שיודע שגוף ונפש זה ביחד, שמשהו בנפש שלי לא עובד כמו שצריך, ומשהו בגוף שלי, זה בא לידי ביטוי בגוף שלי. אבל אני מאוד מפחד, ואני מת שיגיע איזה דמות סמכותית שיגיד לי מה יש לי, ותן לי פתרון. ואז הלכתי לאיזו רופאה, היא עשתה לי ביופסיה. דרך אגב, בפרשה של תזריע מצורע, אז מדובר שם על זה שהכהן הגדול לוקח חתיכה מהנגע, נותן לו שבוע, ואז רואים מה קורה שם, וזה בדיוק כמו שהיה לי. הסימון ירד לי בבית כנסת ביום שבת, שהיה את הפרשה האחרונה, שקראנו את הפרשה, פתאום אני רואה, זה בדיוק מה שקרה לי. ולקחה לי ביופסיה, עשתה לי ביופסיה אחרי שבוע, הגעתי אליה, אמרה לי, אוקיי, יש לך פסוריאזיס. לא ידעתי מה זה פסוריאזיס, לא היה לי מושג, זה מחלה אוטואימונית, אנשים, זה לכל החיים הולכים עם הדבר הזה, לא היה לי מושג. ושאלתי אותה, תגידי, זה מדבק? היא אמרה לי, לא, זה לא מדבק. באותו רגע, באותה שנייה, זה כאילו ירד לי 20 טון מהלב. ואני שומע את הדבר הזה, ואני שומע כזה הנחת רווחה. כי היא כאילו אמרה לי, אתה כבר לא מצורע. ובאותה תקופה גם עשיתי הרבה שינויים ברמת הסביבה שלי, והחברים שלי, והערך העצמי שלי, וזה היה כאילו הרגע שבו אני יודע שהריפוי התחיל. כאילו משהו השתנה בנפש שלי, משהו השתנה בתוך התפיסה שלי, בתודעה שלי, שבועיים אחרי זה כל הנגעים באור נעלמו לגמרי. ולא חזרו עד היום. 16-17 שנה אחרי. נורא מהיר זה היה. שבועיים? שבועיים. וואו. שבועיים הכל נעלם. שמה, מה אתה עושה? זאת אומרת, מעבר למודעות, שאנחנו יודעים שזה באמת השלב הכי ראשוני של להבין משהו. לי זה קרה במקרה. זה קרה לי בטעות. הריפוי שלי קרה בטעות. אחר כך שהגעתי לארץ, הבנתי וגיליתי שפסוריאזיס זה משהו שאנשים מתמודדים איתו במשך שנים, וזה לא נפטרים מזה, ושאלתי את עצמי, רגע, איך זה הגיוני שאני הצלחתי לרפא את עצמי, ואנשים אחרים לא מצליחים, ורציתי לחקור את הדבר הזה, והלכתי ללמוד שיטות טיפול, וחקרתי על הנושאים האלה, וזה הוביל אותי למסע, כי מאוד הבנתי שאני שיניתי משהו עמוק בנפש שלי, הבנתי את זה, אבל לא הבנתי איך לשחזר את זה. אז למדתי כל מיני שיטות טיפול, והלכתי לעבוד עם אנשים, ולטפל, אבל כל השיטות שלמדתי היו כזה מבחוץ כזה, כללי כזה, רגשי כזה, מסביב, לא היה שם משהו מספיק ממוקד, מספיק חודר כדי להבין מה בדיוק העניין. מה אתה יודע על זה היום, כשאתה מסתכל על זה אחורה ומבין, מה בעצם אתה מבין שהיה היום, עם הידע של רפואת על, אחרי שחקרתי וגיליתי, למדתי כל מיני שיטות שאפשרו לי להבחן, ולמצוא את הגורם הרגשי השורשי ברמה של מילימטר, היום אני יודע להגיד שמה שחוויתי אז היה הקונפליקט של ההפרדה, בעצם דברים שנמצאים על האור. בדרך כלל האור זה קונפליקט של... תלוי באיזה שכבה באור, בשכבת האפידרמיס, השכבה החיצונית, זה דברים שקשורים לקונפליקטים של הפרדה. אז או שיש לי משהו שצמוד אליי ואני לא יודע איך להיפטר ממנו, או ש... מה זה אומר? זה או קשר שכאילו אני בתוכו ואני לא יודע איך לצאת ממנו? גם. כמו קשר רעיל כזה? גם, לדוגמה יכול להיות. או כמו הפרדה של אם ותינוק, הפרדה מקצוע? גם יכול להיות, בהחלט. הרבה ילדים לפעמים שיש להם אקזמה, לפעמים תינוקות שיש להם אקזמה, זה יכול להיות קשור לחוויה של חיבוק, וניתוק מהמגע של אמא. או לפעמים אצל אנשים עם פסוריאזיס, במיוחד או עם מחלות אור ספציפית כרוניות, הקונפליקט שלהם שמשתחזר, זה הקונפליקט מול הבעיה עצמה. זאת אומרת, יש לי את המחלה, יש את הבעיה, ואני כל הזמן במלחמה עם עצמי, במלחמה עם הדבר הזה, בנסות לפתור אותו. במקום לקבל את זה ולהסתכל. במקום לקבל את עצמי עם הדבר הזה, ולקבל את הסימפטומים, ואז זה יכול לפתוח לי דרך לפתור את הבעיה. אז גם צריך לפתור את הקונפליקט שיצר את זה מלכתחילה, אבל... וואי, אני מדמיינת כמה אנשים עכשיו מקשיבים וכועסים מאוד על מה שאתה אומר, כי בעצם אתה אומר שיש לנו הרבה מאוד, זאת אומרת, זה הרבה מאוד בידיים שלנו. כן, כן, תראי... הרבה מאוד אחריות על הבן אדם עצמו. האחריות היא בעצם היא המפתח שלנו לחירות אמיתית. אם אנחנו רוצים באמת חירות בחיים שלנו, אנחנו חייבים לקחת, לפי דעתי, את החיים שלנו בידיים שלנו. אחרת, אנחנו, כאילו אם הכל סבבה בחיים שלנו והכל טוב, ומנוחות, אז שיהיה סבבה, אחלה. אבל אם דברים לא עובדים, ואנחנו כאילו כמו מנסים לשים את המשקל על דברים שהם חיצוניים אלינו, אז לא יהיה לנו את הרגע כל כך מרגש הזה, של להרגיש שיש לי השפעה על מה שקורה לי בחיים שלי. אתה יודע למה זה מעניין מה שאתה אומר? כי דיברנו מקודם, כשאני מסתכלת על עצמי, אני אומרת לעצמי, וואלה, הכל היה לי סבבה בחיים. זאת אומרת, זה לא יכלתי להגיד שהיה לי איזשהו קושי שאני יכולה לחשוב עליו מהמקום השכלתני, אבל בסופו של דבר, הגוף שלי דיבר שפה אחרת לגמרי. כן.
האמת שסיפרתי קצת, לא ממש לפרטי פרטים, אבל זאת אומרת שאני מגיל 17 כבר סובלת זאת אומרת יתר או תת פעילות של בריאות, שזה גם אנחנו נדבר היום על המחלה הזאת ונבין אותה טיפה יותר, והרבה מאוד שנים עד שזה לא הגיע באמת לאוקטבות ולניתוחים, לא הבנתי את המקום הזה שיש פה איזשהו קשר למשהו רגשי שיושב מתחת לכל הדבר הזה. כן. טוב, אני עוד בהזדמנות אספר גם למאזינות של הפודקאסט את הסיפור המלא וביתו בזמנו, אבל בגלל זה אני כל כך מאמינה ויודעת שיש הרבה מאוד, זאת אומרת אני תמיד אומרת שאם זה לא היה קורה לי בעצמי, לא הייתי מאמינה לסיפור. אני קוראת לזה לסיפורים האלה. כן. כי אנחנו גדלנו על תפיסה של הרפואה המסחרית. עכשיו, רפואה מסחרית אחלה, כבודה במקומה מונח, יותר מטריליון שקל כל שנה מושקעים במערכת הזאת, ויודעת לטפל בסימפטומים נראים לעין. אז איך הרפואה המסחרית רואה את הדברים? היא רואה, הבעיה היא משהו שהוא מחוץ לתחום האחריות שלך. הבעיה היא משהו חיצוני לבן אדם, וההתערבות היא התערבות חיצונית. אמרת נקודה חשובה, אמרת העולם, זאת אומרת הקונבנציונלי ברפואה יודע לטפל בתסמין, שזה הסימפטום, זה לא באמת הבעיה. ברוב הפעמים זה לא הבעיה, נכון. זה לא באמת הבעיה. זה בעצם ביטוי של הגוף. הגוף מנסה בעצם להראות לנו משהו. עכשיו, יש את כל הנושא של הרפואה האלטרנטיבית, שאומרת, אוקיי, אם תשאלי כל רופא סיני, או כל אנשים שמגיעים מתחום של הרפואה האלטרנטיבית, אז הם אומרים, אוקיי, השורש של הבעיה הוא פנימית, אבל עדיין מנסים לפתור אותו עם משהו חיצוני, עם עוד איזושהי התערבות, עם איזשהו דיקור, או איזשהו טיפול כזה או אחר, או החליפו כדור כימי באיזשהו תרופה צמחית, שזה גם כן אחלה. אני גם בעד, זה גם יכול לעזור. אבל התחום של הריפוי העצמי אומר, רגע, השורש של הבעיה הוא פנימי, אוקיי? ולכן גם הטיפול צריך להיות פנימי. ואני חושב שזו הגישה היחידה שבעצם מחזירה לנו את הכוח בחזרה לידיים שלנו. ובשביל לעשות את זה אני צריך באמת כאילו לדעת להבין את עצמי יותר טוב. אני חושב שאחד מהגורמים הכי חשובים, יש פה קריאה, אתה יודעת, אם מסתכלים על זה מתוך פרספקטיבה רוחנית, למשל, אז אנשים רוחניים למשל, הם יודעים להסתכל על דברים שקורים להם בחיים כסימנים. הם אומרים כאילו, רגע, אני חלק ממערכת יותר גדולה, אולי איזה בורא עולם מדבר אליי, אולי איזה הנפש שלי מדברת אליי, אבל משהו פה קורה בחיים שלי. זה לא קורה סתם, יש לזה סיבה, יש לזה תחליט, יש פה שיעור בשבילי ללמוד. כמו שאומרים, השאלה היא לא למה זה קרה לי, אלא למה. למה? זאת אומרת, למה? למה זה קרה לי? מה אני יכול ללמוד מזה? מה השיעור שמגיע פה בעצם אליי? הרי זה לא קרה סתם, דברים לא קורים סתם. כשהרבה אנשים מתעסקים בלמה, אתה מכיר את זה? למה זה קרה לי? אני בן אדם טוב, אני עוזר, אני שמעת את זה המון. אשמה. אז השאלה היא לא למה, אלא למה? אני צריכה, כל בן אדם צריך לחשוב מה זה בא ללמד אותי, מה זה בא להגיד לי, מה זה בא להראות לי. עכשיו, בשביל להגיע למקום הזה, לפעמים צריך לעבור טיפה דרך, כי שסובלים עם מחלה או עם בעיה, בין אם זה מגיע לגוף, או בין אם זה משהו נפשי שאנחנו מתמודדים איתו הרבה זמן, יש היום מלא אנשים שסובלים במיוחד אחרי התקופה הזאת בישראל, עם דיכאון, ועם חרדות, ועם סטרס, אין הרבה שקט, כאילו, יש הרבה אנשים שסובלים מחוסר שקט, כאילו, בנפש שלהם, וזה גם יכול לבוא לידי ביטוי גם בגוף, אז זה מצב לא קל. וואלה, ולהגיד לך את האמת, כאילו, רובנו לא קיבלנו את כל מה שהיינו צריכים בילדות. יש הרבה אנשים שכאילו גדלו במציאות חיים קשה, וקיבלו יחס שילדים לא אמורים לקבל יחס כזה. ולא בהכרח מודעים לזה. ולפעמים זה נראה לנו נורמלי, אבל וואלה, זה לא השפטנו. אבל אם מסתכלים באמת בפרספקטיבה הרחבה, כאילו, אז כאילו, בתכלס, נגיד ילד שגדל עם מצב שההורים שלו לא היו הכי קשובים לצרכים שלו. כאילו לא היו קשובים אליו, כאילו הוא הרגיש לבד, שלא רואים אותו, שלא מבינים אותו. אותם כאבי ילדות ממשיכים בחיים שלנו, ועדיין באיזשהו מקום באים לידי ביטוי בחיים שלנו, במציאות הרגשית שלנו, בין אם אנחנו מודעים לזה או לא מודעים לזה. וזה לא צודק, אתה יודעת מה? זה לא צודק, לא היינו אמורים לגדול ככה, אבל באיזשהו מקום זה המצב. לא, וזה גם מסלים, כי כשאנחנו מגיעים למערכת זוגית, אז אנחנו בעצם פוגשים את הפצע במקום הכי כואב, כי אנחנו באיזשהו מקום בציפייה לא מודעת, שבן או בת הזוג בעצם ירפאו אותנו, ייתנו לנו את מה שהיה חסר לנו. נכון. והרבה פעמים אני באמת שומעת אצלי את הזוגות, שיש הרבה נשים, דווקא האמת שזה נורא מעניין, שזה בעיקר נשים, אנחנו נדבר על זה תכף, הרבה נשים באמת עם מחלות אוטואימוניות, שבעצם, והיא אומרת לו, אתה רואה, בגללך התפרצה לי המחלה. אתה גרמת למחלה להתפרץ. מה אתה אומר על זה? אז קודם כל, בפסיכולוגיה קוראים לזה מיקור שליטה.
פיתחנו את כל הנושא של תודעת ריפוי, בנינו ממש מדדים פסיכולוגיים, וישבתי עם פרופסורים, וישבתי עם דוקטורים לפסיכולוגיה, וישבנו ובנינו מדדים ממש, לאיך לייצר תפיסה, שמקדמת ריפוי בחיים של בן אדם. ואת ממש נוגעת על נקודות מאוד מאוד רלוונטיות בתפיסה שלנו, זה הנושא של אחריות, הנושא של אחריות לפי התפיסה שלנו, מדבר גם על קבלה ומדבר על היעדר אשמה. וגם מדבר על מיקור שליטה. מי באמת אחראי על החיים שלי? האם אני רואה את עצמי בחיים שלי כמי שמשפיע, או כהתוצאה של הדברים? האם אני גורם או התוצאה של הדברים? ושזה מאוד מאוד חשוב, כאילו להבין קודם כל, אני מעביר אנשים מסעות של ריפוי, תהליכים של ריפוי. ותהליכים של ריפוי זה תהליך שבו אנחנו צריכים לבנות מה שאנחנו קוראים לו תודעת ריפוי. אני צריך לחשוב כמו בן אדם, שבצורה כזאת שמאפשרת למערכת העצבים שלי, ששולחת מסר דרך מערכת העצבים שלי לגוף שלי, שהכל בסדר, שאין סכנה מיידית כרגע, וזה מה שמאפשר לנו לאזן את רמות הסטרס בגוף. כשרמות הסטרס בגוף מאוזנות, אז הגוף יכול לרפא את עצמו. האמת שעל זה דיברנו הרבה בפרק עם דוקטור גיל, דיברנו על המקום הזה שבגלל שנשים הרבה יותר בסטרס ובלחץ כל הזמן, הן מפרישות הרבה יותר קורטיזול, וזאת גם אחת הסיבות שיש שם אולי קצת יותר מחלות. כן, אוטואימוניות. עכשיו, אם אנחנו מדברים ספציפית, אז פותחים את הנושא של מחלות אוטואימוניות, אז קודם כל, אם מאשימה את בעלך, מה את בעצם אומרת? את אומרת, אין לי כוח בחיים שלי, הכוח אצלו בחיים שלי, כן? אבל דרך אגב, זה בדיוק הריקוד שלהם, זאת אומרת, היא מאוד מאוד פסיבית, והוא מאוד מאוד אקטיבי. כן. וזה בא לידי ביטוי בהכל. זאת אומרת, גם במקום הזה היא בעצם מצפה ממנו שהישועה תגיע ממנו, ושהוא זה, זאת אומרת, חוסר לקיחת אחריות במקום שהוא הביא לי את זה. כן. בגללו זה יתפרץ, יותר נכון. זאת אומרת, היא מגיעה לתוך מערכת היחסים, מתוך נקודת מבט ילדית. היא עדיין אותה ילדה, כלואה בזמן, שלא מחוברת עדיין לכוחות שלה. אוקיי? למרות שכבר עברו שנים, ויכול להיות שהיא מצליחה בכל מיני תחומים בקריירה שלה, אבל במקום הזה, המקומות הפגועים עדיין מבקשים ביטוי ומבקשים מענה דרך הסביבה. חלק מהתהליך של הריפוי, זה לדעת לפגוש את המקומות האלה, ולהזין את עצמי. אנחנו גם לימדנו זוגיות במשך שנים, איטל ואני, וקראנו לזה, ליצור זוגיות בתוך מקום של חצי ועוד חצי שווה שלם. זה לא עובד. אחד ועוד אחד יוצר אחד. כן, מתוך מקום של כאילו שני שלמים שמייצרים משהו שלם עוד יותר ביחד. כאילו כי אנחנו עדיין רוצים כן להשאיר איזה 10% בתוך, אנחנו קוראים לזה חוק ה-90-10, לקחנו את זה מדוקטור רומן גרי, הוא מדבר על זה, מכירה את זה? כן. חוק ה-90-10, שזה חוק מאוד מאוד מעניין, שהוא אומר כאילו, אוקיי, אז אתה רוצה להיות 100% אני אהיה מלא בעצמי, והוא אומר כזה, 90% תלמד למלא את החיים שלך ואת הצרכים שלך בעצמך, ו10% תנסה לקבל מהזוגיות, וזה עדיין ישאיר מקום לדינמיקה. אבל כן, חלק חשוב מאוד בתהליך של ריפוי, זה לדעת לראות את עצמי כמי שיכול להשפיע על הדברים האלה בתוך החיים שלי, ויכול להיות שצריך כלים בשביל זה, צריך ללמוד בשביל זה, אבל צריך לעבור דרך, אבל זה שווה את זה כל כך. לגמרי, מעבר לריפוי הפיזי, אנחנו נדבר גם על שאר הדברים, אבל אתה יודע להגיד פחות או יותר באמת נשים, גברים, יכולה יותר במחלות? מחלות, על פי הסטטיסטיקה, מחלות אוטואימוניות זה משהו שיש הרבה יותר לנשים. שרק נסביר שאוטואימוניות זה אומר שהגוף תוקף את עצמו. זה ככה קוראים לזה בתחום של הרפואה. דרך ההסתכלות של הרפואה המסחרית, אז ככה מגדירים מחלות אוטואימוניות, שבעצם מערכת החיסון מגיעה לאיזשהו קשר, ולפעמים גם הבעיה עצמה, הסימפטום הפיזי, המחלה עצמה, יכולה לבוא לידי ביטוי 5 שנים אחרי שקרה האירוע. האירוע המשמעותי הדרמטי שמייצר שבעצם תוקע את מערכת העצבים על מצב של סטרס והישרדות. אני אקח את זה למחלות אוטואימוניות, למה זה קורה יותר לנשים? כן, קודם כל למה זה קורה בעיניך יותר לנשים, וגם אני רוצה שנסתכל ככה על המחלות הכי מוכרות ונפוצות שיש, וננסה קצת להבין את מה יושב מאחורי כל מחלה כזאת. כן, אז לשאלתך למה זה קורה יותר לנשים, אני חושב שנשים בטבע שלהם הן פגיעות יותר, כי הן מחוותות בביולוגיה שלהם כדי להחזיק בית וילדים. ואישה לא יכולה להרגיש נחת, הרבה פעמים, אם אין סביבה, אני לוקח את זה שוב למקום של הזוגיות, אין סביבה גבר שלוקח את המקום שלו כגבר בבית. שגבר לוקח את המקום שלו כגבר בבית, והוא מעלה את רמות הטסטוסטרון שלו, והיום יש דעיכה ברמת הטסטוסטרון כללית אצל גברים, זאת אומרת, הוא מביא אנרגיה זכרית, הוא מביא את המקום שלו גבר בבית, האישה שלו יכולה להרגיש ביטחון, ושהאישה מרגישה ביטחון, היא יכולה להרפות. גם דוקטור רומן גרי, הוא אומר
אישה לא יכולה להיות רגועה כשרמות הטסטוסטרון שלה גבוהות. זאת אומרת שאישה מחזיקה אנרגיה זכרית מאוד חזקה בבית, באיזשהו מקום קשה לה להרגיש רגיעה, ואצל גבר זה הפוך. הוא אומר שאצל גברים, גברים שמחזיקים רמות אסטרוגן, כאילו רמות טסטוסטרון נמוכות, אז הם לא יכולים להרגיש באמת שקט, רווחה נפשית. ככה הוא מסביר את זה. אז למה אנשים יותר פגיעות לסטרס? אני מניח שזה הסיבה. אבל... זה מדהים, תמיד בסופו של דבר אנחנו רואים שהכל חוזר בסופו של דבר ליחסים של משפיע ומקבל, שבעצם היהדות מדברת עליהם. שהגבר במהות שלו הוא המשפיע, הוא הנותן, והאישה היא המקבלת. כל אחד מהם מקבל ונותן. כן. שהרי זה הולך סוג של כאילו, הקדוש ברוך הוא נותן לגבר, הגבר נותן לאישה, האישה לילדים וכולי. כן. הרבה מקומות, אתה יודע, עושים כאילו מבט כזה של מה זאת אומרת, אני בתור אישה, אני לא צריכה לקבל, אני נותנת לו פחות ממנו, ואז אנחנו נכנסים. כן. אבל המהות של משפיע ומקבל, יש על זה באמת פרק שלם שעשיתי עם אלירז פיין, אז אני ממש ממליצה למי שמקשיב כרגע ולא יודע לחזור, כי זה באמת, כמעט אתה קורא לזה גם אנרגיה נקבית וזכרית, אבל זה באמת זה, כי גבר שלא יכול, אחד מהדברים שהרב מניס פרידמן כותב בספר שלו בחזרה לתמימות, זה שהפחד הכי גדול של גבר, זה להיות אפס, בעצם שלא יצטרכו אותי, שלא יזדקקו לי, והפחד של האישה הכי גדול, הוא בעצם להיות לבד, וכשאנחנו באנרגיות שלנו קצת לא מאוזנים, כשצד אחד כמו שאתה אומר, כשהאישה לוקחת את רוב, ואתה קורא לזה את הטסטוסטרון, שזה בעצם ההורמון הגברי, אז בעצם נוצר בו באמת חוסר איזון, כי המשפיע רוצה לקבל, זאת אומרת רוצה לתת ולא לקבל, וקיצור נוצר שם בלגן וחוסר איזון, אז זה ממש מתחבר למה שאתה אומר. אם אנחנו פותחים את הנקודה הזאת, סליחה. כן, לא, אני אומרת, למרות שהרבה פעמים, זה לא שהגבר הוא לא נותן, אלא פשוט, אתה יודע, בשביל, זה כמו, תיקח דוגמה, גשם והאדמה, בדיוק, הגשם יורד, האדמה צריכה להיות, להחליט שהיא מקבלת, זאת אומרת, לקבל, צריך להיות כלי, ולפעמים יש לנו באמת קושי, במיוחד בעידן של היום, שמלמד נשים להיות חזקות, ויכולות לא פחות מגבר, ואת לא צריכה וכולי וכולי, אז בעצם האנרגיה הנקבית שלה, היא ממש שלה, בעצם שלה לחכות, שלה להמתין, שלה לתת לא לעשות, בעצם הולכת ונעלמת, ואז אנחנו לא מבינים למה יש גברים שהם מרגישים, דיברת על טסטוסטרון נמוך, מרגישים מסורסים. אני אגיד את זה גם, אני רוצה להוסיף עוד נדבך לדבר הזה, זה שזה לא דיכוטומי, כאילו זה הכלל וזה החוק, כאילו אני מאמין שזה מאוד דינמי יכול להיות, זאת אומרת, כי הרי לאישה יש גל, יש את הגל של החודש, והגל החודשי של האישה, הגל של הווסת של האישה, של המחזור של האישה, הוא גם הגל ההורמונלי, הוא ההורמונלי בבית, זאת אומרת יש זמנים שנכון שאישה תהיה יותר באנרגיה זכרית, יש זמנים שיכול שהאישה תהיה יותר באנרגיה נקבית, מיטל אשתי מדברת על זה בפודקאסט שלה מאישה לאישה מלא. גם חשוב לציין שהאנרגיות האלה קיימות גם אצל הגבר וגם אצל האישה בשתי הצדדים, זה לא אומר שזה לא, אבל זה לא, בגלל זה אני לא קוראת לזה אנרגיה. גם אצלי בתוך הזוגיות, זאת אומרת יש תקופות שבהן מיטל כאילו עם ההתפרצות הזכרית שלה וזה נהדר, ולפעמים יש תקופות שהיא צריכה יותר כאילו, שאני יותר יחזיק את הדברים וכאילו יותר כאילו פחות לעשות, להרפות. ואני חושב שמה שחשוב זה שתהיה גמישות, זה שתהיה את היכולת לפתח גמישות במקום הזה, אצל גבר גם יש רגעים שאצל גבר צריך להיות רך יותר, נקבי יותר, קשוב יותר, פתוח יותר, וגם אצל האישה טיפה להיות מקום שיוזם ומוביל, אנחנו צריכים גמישות בין האיכויות האלה בתוכנו, ואני מאמין שזה המצב הבריא, שכאילו, והרבה פעמים אנחנו גדלים לתוך תבנית, אולי שגדלנו אצל ההורים שלנו, שהיא לאו דווקא תבנית שמתאימה לנו, ואז משתקף כקונפליקט פנימי אצלי, ואותו קונפליקט דרך אגב יכול להתבטא, אם הוא לא מטופל, שזה מגיע לרמה הרגשית, או לקונפליקט בתוך מערכות היחסים, או לבעיות שבאות, הבעיות הולכות וגדלות. כי יש פה איזו בקשה עמוקה בפנים לריפוי. ככה אני רואה את הדברים. אז נחזור שנייה למחלות האימוניות, למחלות, זה כיף לדבר על מחלות, נחזור לריפוי, כן? לריפוי. שבסופו של דבר, יש לנו קונפליקטים שאנחנו חיים בחיים שלנו. תמיד יש קונפליקטים, בסדר? תמיד, כי אחד מהדרכים שבהם אנחנו מתפתחים בני אדם, זה באמצעות אתגרים. והלוואי וזה לא היה ככה, ויכול להיות שזה לא תמיד ככה, ויכול להיות שאפשר בהחלט להתפתח בלי אתגר, אני מאמין שזה לגמרי אפשרי. יש נתיב כזה, גם ביהדות מדברים על זה, נכון? מדברים על זה ברמה אחרת כבר. כן, אבל גם ברמה אישית, כאילו, אם אני קשוב לעצמי בזמן, אני יודע להיות קשוב לעצמי, ולקבל את ההחלטות לפני שהם הופכים להיות אסונות, אז לפי דעתי אנחנו יכולים להקל על הסימפטומים, כי אנחנו מייצרים יותר הלימה. בסופו של דבר, מצב של ריפוי, אני מאמין, זה מצב שבו אנחנו חיים בהלימה. מה זה הלימה? הלימה ביני, בין איך שעמוק בפנים אני יודע שאמורים לראות החיים, לבין איך שהחיים, מה שהחיים שלי משקפים בפועל.
זה מה שאני מאמין שהתכלית של הריפוי בסופו של דבר. עכשיו, אנשים שקראו לזה חיבור לעצמי, יש אנשים שקראו לזה חיבור לנשמה שלי, חיבור לבורא, מבחינתי זה אותו דבר. אנחנו גם יודעים להסביר את זה ברמה של המוח, איך המוח אמור לפעול בצורה קוגניטיבית נכונה יותר ובהירה יותר. אז נסגור סוגריים. לא, אז בוא נסתכל על השורש של, זאת אומרת, על המחלות עצמם, כן. ומה השורש, מה בעצם יושב מתחת, זאת אומרת, אוקיי, אז בוא קודם כל נבין מה זה השורש, כי זה חשוב להבין את זה. אני אשאל אותך שאלה, תגיד, את זוכרת, רותי, איפה את היית בספטמבר 11, ב9 ל-11, 2021, את זוכרת איפה היית שגילית את אסון התאומים? כן, היינו באמצע פגישת עבודה עבדתי אז באפריקה ישראל במחלקת השיווק, היינו בפגישה גדולה מאוד, ובאמצע הפגישה כולם פתאום קיבלו הודעות, והיה הלם גדול. את זוכרת מה ראית? את זוכרת איפה היית בדיוק? כן, היינו במלון אביה ביהוד, שם היה חדר ישיבות. עכשיו תגידי שאלה, למה... אבל אני בדרך כלל לא זוכרת כלום. כן, למה את זוכרת משהו שקרה לפני יותר מ-20 שנה, ברגע אחד ספציפי בזמן? אני קודם כל חושבת, בגלל שזה באמת היה רגע מאוד טראומטי, זאת אומרת, זה היה הלם מאוד מאוד גדול, דיברו על זה מלא מלא, חוגגים, מזכירים, מציינים את היום הזה מאז כל פעם. אני חושבת שזה בגלל שזה היה באמת רגע כל כך הלם. בדיוק. זה רגע אחד ספציפי בזמן, שברפואת קוראים לרגע הזה יודין. יודין זה ראשי תיבות באנגלית, unexpected dramatic isolating no strategy, לא משנה, בעברית זה רגע שיש לו 4 פרמטרים, רגע שהוא לא צפוי, הוא דרמטי, זאת אומרת, יש לו מטען רגשי מסוים, הוא מבודד, זאת אומרת, יש עכשיו אנחנו אותם, או אותי ואת העולם, הוא יוצר תחושת בידוד, הפרדה, ואני לא יודע מה לעשות כדי להתמודד עם זה. אין לי תוכנית פעולה מוכנה מראש להתמודד עם סיטואציה כזאת, אני לא יודע איך להקל, איך לאכול את הדבר הזה. לא יודע מה לעשות כדי להגיב. וברגע שאנחנו חווים רגע כזה, מערכת העצבים שלנו מפרשת את המצב כמצב חירום. ועכשיו המוח שלנו כמו עובר מסוויץ' ממצב רגיל למצב איום, למצב חירום. מופעל בגלון ה-fight or flight במוח שלנו, ומה שקורה זה שבמשך... זאת אומרת, הקורטקס הקדמי שאחראי על קבלת החלטות ועל הרציונליזציה, באותו רגע blackout, והאמיגדלה נכנסת לפעולה. זה לא תמיד שהוא בדיוק, נכון, כן. האמיגדלה נכנסת לפעולה, האמיגדלה מופעלת, וכמו מופעל שכמו סירנה שמאותתת עכשיו שיש מצב חירום. וכל מה שנקלט, כל המידע שנקלט בחושים שלנו, במשך פחות או יותר 15 שניות, נצרב אצלנו באזור ספציפי במוח, אפשר גם לראות את זה בסריקות CT, נצרב אצלנו באזור ספציפי במוח, והוא ממשיך להיות שם, זאת אומרת, הוא נצרב כזיכרון, כל מה שראינו, שמענו, ערכנו, חשבנו, הרגשנו, נצרב. עכשיו, בחיים שלנו יש מלא אירועים כאלה, בעיקר מתי? בעיקר בילדות, ואלה אירועים שמעצבים אותנו, הם מעצבים גם את התפיסה שלנו, הם מעצבים את הזהות שלנו, מה אנחנו מרגישים, מי אנחנו מול הסביבה, מי אנחנו מול העולם, זה חוויות שמעצבות את התפיסה שלנו. בנוסף לזה, בגלל שזה יושב באזור ספציפי במוח, בהתאם לתוכן של מה שקרה, אותה חוויה רגשית גם מקושרת לאיבר ספציפי. יכולה להיות קשורה לאיבר ספציפי או למערכת ספציפית בגוף, כי מערכת העצבים שלנו מכוותת לכל מקום, זאת אומרת, יש כל אזור במוח, בגוף בעצם מיוצג באזורים שונים במוח, אוקיי? אפשר ממש לראות את זה. זה אנחנו יודעים מנוירולוגיה, כל התחום של הנוירולוגיה. אז אותם אירועים באיזשהו מקום ממשיכים להתקיים בנו, גם אם עברו 20 שנה. עכשיו איך לדעת אם אירוע כזה, אם אתם יכולים לחשוב למשל אם אפשר לחשוב למשל על בן אדם, על אירוע, על משהו שקרה לפני יותר מחודשיים, ולהרגיש כזה, איזה מטען כזה בלב שלנו, אז מה שקורה זה שאותו אירוע ממשיך להתקיים בנו, יש יודין פעיל, והמוח שלנו משדר מצב חירום, גם אם החיים שלנו רגלים לגמרי, אני בתפקוד רגיל, אני סבבה לי, כל התחומים בחיים שלי סבבה, הכל בסדר, אבל המוח שלי מופעל למצב של הישרדות, בלי שאני יודע על זה אפילו באופן סמוי, הרבה פעמים זה באופן סמוי, וזה השורש לחרדות, זה השורש לסטרס, למחלות, להרבה מאוד מחלות, זה השורש לדיכאון, זה השורש להרבה דברים, כאילו, הרבה השלכות יש ליודינים כאלה בתוך החיים שלנו, ויש לנו המון כאלה. ויש יהודינים שהם פעילים כל הזמן, יש יהודינים שהם נחבים, אבל מופעלים ברגעים ספציפיים שאני מקבל איזשהו קלט שמזכיר לי משהו שקרה פעם, אוקיי? זה יכול להיות טון דיבור של מישהו, מבט שאני מקבל ממישהו, אירוע ספציפי בעבודה, ראו אותי, לא ראו אותי, הבינו, לא הבינו אותי, משהו בזוגיות, ואם מדברים על זוגיות, שאנשים מגיעים לזוגיות, הם מגיעים עם שק של כל חוויות העבר שקרו להם, בלי שהם עברו איזשהו תהליך, אפילו רגע לפתוח את השק, לראות מה שיש שם ולנקות רגע אחד את מערכת העצבים שלנו מכל אותם יודינים. ושיודין מופעל בתוך המוח שלנו, משהו הוא משפיע, הוא מייצר מה שאנחנו קוראים לו ברפואת על עומס עצבי.
זה בעצם תוקע את מערכת העצבים למצב של הישרדות, המוח כאילו מייצר מחשבות בלופ סביב אותו נושא, סביב אותו דבר, גם אם אני מודע לזה וגם אם אני לא מודע לזה, ואותו אזור במוח גם שולח מסרים עצביים לגוף, אז אפשר ממש לראות את ההשפעה, אוקיי? נגיד אצלי, עם המחלה האוטואימונית שלי, היודין שלי בכלל, אחרי מחקר שעשיתי, כן, היה שלפני שטסתי לחול, פגשתי את סבתא שלי, והיא הניחה לי כאן יד על המרפק, ונפרדתי ממנה לפני שטסתי. ואני זוכר את הרגע שבו כאילו הרגשתי את האנרגיה שלה עוזבת אותי, והיה לה כל מיני עניינים רפואיים, ולא ידעתי אם היא תחיה שאני אחזור. ואני זוכר את הרגע הזה שכאילו, הלב שלי כאילו, את הרגע הזה שבו נפרדתי, יצאתי ממנה מהבית, ויצאתי לטיול בדרום אמריקה אל הלא נודע. חזרתי, עדיין הייתה בחיים, כן, אבל אותו רגע, יצרב, הפסוריאזיס שלי התחיל מהמרפק, ומשם מתפשט לכל הגוף. אז יש רגע כזה ספציפי בזמן, ויש לו תוכן רגשי, ויש תפיסה מסוימת שהשתרשה ביחד עם הידע הזה, עם התפיסה הזאת, עם ההבנות האלה. ואלה הגורמים שמשפיעים על הנפש, וגם משפיעים על הגוף. כשהגוף שלנו מאותת למשל לאורך זמן, עומס עצבי לאורך זמן, מבטל את הפעילות, מוריד את התפקוד של מערכת החיסון, הוא משפיע גם על ריפוי של רקמות ואיברים מסוימים, זאת אומרת, מנגנוני הריפוי של הגוף יכולים פחות לעבוד שהגוף שלנו תקוע למצב של סטרס, למצב של הישרדות. ובגלל זה חשוב, אז זה ברמה הטכנית, המכנית, אבל בסופו של דבר יש איזשהו קונפליקט בתוך החיים שלנו שמשחזר את עצמו. אם זאת מחלה כרונית, אם זה כאבים כרוניים, אם זה דברים שחוזרים על עצמם, דלקות גרון חוזרות, חולים הרבה, דברים כאלה, יש קונפליקט בתוך החיים שלי, ואפשר בטח גם לקשר את זה למערכת יחסים ספציפית אפילו בחיים שלי, שמייצרת לי, שמכניסה את המוח למצב של איום, למצב של הישרדות, בלי שאנחנו מודעים לזה. שבעצם לפי האזור ששם זה קורה, אנחנו יכולים גם לדעת פחות או יותר מה השורש של זה. זה יכול לרמז שזה בדיוק מה שאמרנו, הסגנון של המחלה, כי אם אמרת שהפסוריאזיס אצלך זה באמת משהו שמדבר על היפרדות. כן, קונפליקט של הפרדה. אוקיי, אז בואו נדבר טיפה על בלוטת התריס. בלוטת התריס, יש שתי אונות לבלוטת התריס, אונה ימנית ואונה שמאלית, וזה גם מקושר לאזור מסוים בתוך המוח שלנו. הרבה פעמים בלוטת התריס, בגלל שהיא יושבת ממש בגרון, היא יכולה להיות קשורה גם לנושאים של ביטוי או לא ביטוי, אבל אם זה עודף של פעילות, לפי יש דוקטור שחקר את הדבר הזה, שפיתח את הרפואה הגברית החדשה, הוא בעצם אומר שעודף של פעילות בלוטת התריס, קשור לקונפליקט בתוך החיים, שאני מרגישה שאני לא מספיקה, כאילו לא מספיק, אני לא מספיק מהיר, ואז מה שקורה, המוח מבין שיש פה כנראה, מצב חירום, גם אם אין בכלל מצב חירום, גם זה בסך הכל לחץ בעבודה שהוא כאילו אפשר להתמודד איתו, אבל הרגשה כזאת שאני לא מספיק, I'm not fast enough, אני לא מספיק להגיע לדברים שלי, לעשות את הדברים שלי, אז מה שהוא עושה, הוא מייצר עודף של פעילות של בלוטת התריס, בלוטת התריס בעצם אחראית על המטאבוליזם בגוף, על הסנכרון של המטאבוליזם בגוף, מטאבוליזם זה תהליך הנשימה של הגוף, תהליך הפקת האנרגיה של הגוף, בעצם זה התפקוד ההורמונלי שלה, ושיש עודף פעילות של בלוטת התריס, אז הוא מרחיב טיפה יש צינוריות שם בתוך הבלוטה, שאחראים על להעביר את ההורמונים לדם, אז הוא מרחיב אותם טיפה, ואז יש עודף של פעילות של בלוטת התריס, יותר הורמונים מופרשים לדם, אז יש עלייה בכל המטאבוליזם. תת פעילות של בלוטת התריס יכולה לנבוע מיודין, שבו הרגשתי חוסר אונים. זאת אומרת, הרגשה שאם אני אפעל ויזוז, אני אהיה בסכנה. אם אני אפעל, אם אני אגיב, אם אני אהיה בתוך הסיטואציה הזאת, אני נתונה לסכנה. טוב, תגיד לי, מי מאיתנו לא חווה חוסר אונים? יש חוסר אונים. או לא חווה חוסר אונים ביום יום. כל החוויות האלה זה חוויות האמת שזה נורא מעניין. רגילות בתוך החיים. הבעיה שהחוסר אונים הוא לא חוויה רגעית בזמן, הוא איזשהו אנרגיה שמתלווה איתי. אני אסביר לך למה זה מעניין. כי אצלי בגיל 17, מה שהיה זה יתר פעילות, שזה מאוד מסתדר לי עם המספיק הזה, זאת אומרת, אחרי טיפול תרופתי, אחרי שנה הייתי מאוזנת והכל היה מצוין. הפעם הבאה שזה התפרץ, זה היה מיד אחרי הלידה הראשונה שלי. ואני זוכרת שהרופא אמר לי שהבלוטה בדרך כלל אצל נשים זה מאוד נפוץ, דווקא אחרי לידות, כי לידה זה סוג של, פרופו אתה אומר חוסר אונים, אני לא חושבת שיש חוסר אונים יותר גדול מזה, בטח לידה ראשונה. אני אתן לך דוגמה לאיזה חוויה בילדה יכולה לייצר תת פעילות של בלוטת התריס, איזה יודין ספציפי. יש סיפור ספציפי של מטופלת, לא שלי, של המורה שלי, של אחד המורים שלי, שהיא הגיעה עם תת פעילות של בלוטת התריס, ברמה שהיא הייתה באה לתת לילד שלה אוכל, והייתה נרדמת לפני שהיא הגיעה עם הכפית לפה שלו. ושהם הבחנו את היודין, אז הם הגיעו לרגע ספציפי, שבו היא נכנסה להיריון לא רצוי, היא באה לעבור הפלה, היא שכבה שם על השולחן, והיא ביקשה לעבור את ההפלה בלי הרדמה.
והיא אומרת שמתי שהוא הפעיל את המכונות, היה שם צליל נוראי שהיא רצתה לקום ולברוח, אבל אסור היה לה לזוז, כי ידעה שאם היא תקום ותברח, היא תסכן את עצמה. זה היה היהודין. פטרו את היהודין, אבל אותה חזרה לתפקד רגיל. היא חזרה לתפקד רגיל. ולפעמים חוויה של לידה, היא יכולה גם כן להיות חוויה כזאת, של כאילו, יש מקום שכאילו, אני מתה לעזוב ולצאת ולברוח, הייתי עם אשתי בלידות שלה, כאילו. אז יכול להיות שיש... טוב, ולא רק שזה לא נפטר, עוד הבאתי אחר כך עוד 6, זה כנראה היהודין הזה רק התווסף במהלך השנים. יכול להיות. אוקיי, מצוין. אז אנחנו מדברים בעצם על... זה משהו שהייתי בודק, כאילו. עכשיו, זאת התיאוריה, בסדר? בסופו של דבר, התיאוריה היא לא משנה, בסופו של דבר משנה, כל אחד יש לו את החוויה שלו, את הדרך שבה היהודין בא לידי ביטוי בתוך החיים, את מה בדיוק קרה, זה יכול לכוון אותנו, בסופו של דבר הידע מגיע מהגוף, כי הידע נמצא שם בגוף. אוקיי, מה עוד ניקח? איזה עוד מחלות יש לך שהן נפוצות? יש מחלות אוטואימוניות למשל, שפה אין, זה תלוי מה המחלה, כי יש... האמת, דיברנו מקודם שנדבר אולי על דלקות בשתן, זה משהו שמאוד מאוד מאוד נפוץ אצל נשים. כן, תראי, מערכת השתן שלנו, ברמה הביולוגית, צריך להבין את התפקוד של החלקים, אוקיי? ברמה הביולוגית, הגוף שלנו הוא כמו חיה, בסדר? הוא כמו חיה בטבע שיודעת לתפקד. אז אישה למשל, לא אישה, כל בן אדם, כלב למשל, איך הוא מסמן את המקום שלו בעולם? הוא תוצא איתו לטיול, הוא עושה פיפי, טריטוריה בכל מקום. עושה פיפי ליד העצים, כן? זאת אומרת, וכשיש איזשהו מקום של איום על המקום שלנו בעולם, על הטריטוריה שלנו, זה יכול לבוא לידי ביטוי על ידי זה שתהיה דלקת בשתן. עכשיו, הדלקת מגיעה אחרי שהקונפליקט נפתר או הדלקת זה בעצם הריפוי של הגוף. בדיוק, זה שלב הריפוי של הסטרס. מה שקורה בשלב שיש יהודין פעיל, לצורך העניין, הרבה פעמים אצל דלקות בשתן, אצל נשים יכול להיות גם קשור לקונפליקט של טריטוריה על רקע מיני. זאת אומרת, בעלך רצה רצה מיניות, את לא רצית מיניות, ובסופו של דבר הסכמת, אבל לא רצית, פשוט לא היה שלם. כאילו, לא היה את המקום הזה שכאילו הוא יודע להגיד לא, לסמן את המקום שלי, להגדיר זה שלי, זה לא שלי. זאת לדוגמה משהו שיכול להיות קשור לקונפליקט הזה, אבל הדלקת מגיעה אחרי. למה? מה שהגוף מנסה לעשות ברמה הביולוגית, זה לעזור לי לסמן את המקום שלי בעולם. אם יש יהודין, הגוף נכנס למצב של סטרס, הוא חווה חוויה של איום, לא מצליחה לסמן את המקום שלי, אוקיי? הוא רוצה לעזור לך לסמן את המקום שלך, אז כשהיהודין פעיל, הוא כמו ירחיב, יהיה כמו מוות של תאים, והוא ירחיב את דרכי השתן, כדי שאני אוכל לתת שתן יותר כאילו בקלות, כי זה לא מורגש כל כך בשלב הזה, אבל הגבר יתרחק, או האיום יתרחק, באיזשהו מקום, אני כבר לא בסכנה, הגוף עכשיו נכנס למצב של רגיעה, ועכשיו הוא מתחיל תהליך של ריפוי. את כל התאים שמתו בדרכי השתן, תוך כל התאים שכאילו, עכשיו הוא בונה מחדש את הרקמה הזאת, והדלקת בעצם באה כדי לפרק את התאים המתים, והיא חלק מתהליך ההחלמה והריפוי של הגוף. אז זה בגדול מה שקורה. הבעיה, אם זה פעם אז בסדר, אבל אם זה משהו שחוזר על עצמו, יש פה שיעור ללמוד, יש פה משהו לטפל בו. בשורש. שזה יכול להיות בעצם המקום של לבחור בעצמי ולהגיד לא, לא דווקא במיניות, זה יכול להיות בכל דבר. או גם לסמן את המקום שלי בעולם, יכול להיות שיש איזה קונפליקט בתוך העבודה, שכאילו יש איזה מישהי שרבה איתי על המקום הבא, על הקידום בתפקיד, כן? ובאיזשהו מקום אני לא מצא את המקום שלי, בעבודה שלי. והריפוי פה, זה תלוי אצל מי, כן? זה כל כך אינדיבידואלי. לגמרי. אבל הריפוי פה הוא קודם כל לדעת מה אני באמת רוצה, לדעת לתקשר את זה עם העולם, לדעת לעמוד על שלי, לדעת להגיד כן, לדעת להגיד לא לפחד לי ריצוי, לא לפחד ממה יחשבו ומה יגידו, כמה שיעורים, תראי כמה צמיחה יש פה כאילו, כמה צמיחה, איזה הזדמנות אדירה לצמיחה. זאת אומרת, הבן אדם הבריא בסופו של דבר, זה בן אדם שיש לו כל כך הרבה יותר בחיים שלו, מעבר לזה שהוא נפטר מבעיות בשתן, מבינה? כן. יש לך עוד דוגמאות למחלות של נשים שהן מאוד נפוצות פיברומיאלגיה יש למשל. וואו, זה ממש... זה גם קשה, זה מחלה... הסימפטומים קשים, כאבים קשים. הריפוי הוא פשוט. לא תמיד קל, אבל הוא פשוט. יש לי תלמידה, אחרי 17 שנה, יש לי הרבה תלמידים פיברומיאלגיה שיצאו בלי. אחרי 17 שנה של פיברומיאלגיה, כאבים, וסתם מלא תהליכים מלא זה. שבוע וחצי לתוך התהליך, היא שחררה את זה. למה היא שחררה את זה? אז קודם כל פיברומיאלגיה, כאבים, אם זה כאבים ממש פיזיולוגיים בגוף, זה יכול להיות קשור לקונפליקטים שקשורים לערך עצמי, הערכה מספיק, אני מספיק, הערכה עצמית, אני מספיק, אני לא מספיק.
או גם יכול להיות הרגשה של קונפליקטים שקשורים למסוגלית, אני מסוגל לעשות את הצעד הזה, לא מסוגל לעשות את הצעד הזה, הוא רוצה לעשות צעד ולא עושה ונמנע מלעשות. שאולי גם כתוצאה מזה הם שמות עצמם קצת במקום הכי אחרון, זאת אומרת תמיד להיות זמינה ולתת לכולם, ואני נשארת בסוף בתחתית מסדרי העדיפויות. כן, תראי, אני העברתי הרצאה לכנס בארגון של נשים עם פיברומיאלגיה, ושאלתי אותם שאלה, אמרתי באמת במקום הכי כבוד, מי באנשים שפה, בעיקר נשים היו שם, מרגישה שכאילו, אמרתי, בדרך כלל נשים שכאילו עם סימפטומים של פיברומיאלגיה, זה נשים שיש להם איזשהו שורש כזה, שהחוויה כזאת בחיים, לא, אני אמרתי את זה בצורה יותר עוטפת, אמרתי את זה ככה, בדרך כלל זה נשים שנגיד במקום העבודה שלהם, הם הכי מצטיינות, הם נשים שלא ייקחו ימי חופש, הם יעשו מעל מעבר, הם ייתנו את הנשמה שלהם, ייתנו את החיים שלהם, הם יקריבו את עצמם, יקריבו את הבית בשביל המשימה, בשביל מה שהם עושות. למה הם עושות את זה? ואז כזאתי מי מסכימה, 90%, זה אני, זאת הייתי אני עד שקיבלתי את המחלה, עד שהפסקתי, לא יכולתי לתפקד יותר, אני לא יכול לתפקד יותר. ובאיזשהו מקום, שאלתי, מי פה, ואז שאלתי כאילו, מי נוכח המחלה או נוכח הבעיה, מרגישה שמה שיחיק מעלו, זה שמישהו יכיר בה, מישהו שיראה אותה, שיבין אותה, שיבין את הכאבים שלה. 95% מהכאבים מעניין. לא, שאלתי שאלה פתוחה, שאלתי, מי מה הכאבים של, מה הציפייה שלכם מהסביבה? שיכירו בי, שיראו אותי, זה מה שכמעט כולם כתבו שם. ואז קישרתי להם את זה, אחד מהשורשים הכי משמעותיים במקרים של פיברומיאלגיה, זאת ההרגשה, החוויה, שלא רואים אותי, שלא מבינים אותי. זאת אומרת, תחשבו על ילדה קטנה, גיל 5 למשל, שפתאום הגיעה לאח קטן, והיא הייתה במרכז הבמה, ופתאום האח הקטן שלה קיבל את כל התשומת לב, והיא כאילו מרגישה שכאילו לא מבינים אותה עכשיו, לא רואים אותה. והראות שההורים שלה יכול להיות שעשו את המקסימום, ויש לה הורים נפלאים יכול להיות, או לא, כן? אבל עשו את המקסימום, ניסו לתת לה את הכל, אבל כאילו החוויה הזאת, הרגע הזה שכאילו הייתי צריכה את אמא, והיא הייתה עם ילד אחר, היא הייתה עם אח שלי הקטן, כאילו יכולה לייצר יודין, שכאילו אותה דמות, אותה זהות בתוכי, מקבלת, כאילו הופכת להיות חלק משמעותי מאוד מהחוויית החיים שלי. ואז אנחנו מפתחים כל מיני דפוסי פעולה והתנהגות, כדי שיראו אותנו. על סמך זה מבטלים את עצמנו, מבטלים את הרצונות שלנו, ואז בסופו של דבר, זה יכול לבוא לידי ביטוי בסימפטומים של פיברומיאלגיה. עכשיו הריפוי פה, הוא קודם להבין את השורש, כאילו, החוויה הזאת הרי, זה לא חוויה שקשורה למה שקורה בעולם שלי עכשיו, הוא יכול להיות שיש לי מלא הוכחות לזה בעולם, אבל זה קשור לחוויה ילדית שמבקשת ריפוי. שזה נקודה מאוד חשובה, כי הרבה פעמים אנשים באמת מחפשים את הטראומה הגדולה, או את המשהו המאוד גדול הזה, והם יכולים להגיד לי, לא, אני אף פעם לא נפגעתי מינית, אף אחד אצלי לא מת, הם מחפשים את האירועים המשמעותיים, ואתה בעצם מתאר פה מצבים שלא חושבת, בוא נגיד במדינת ישראל, שהממוצע של ילודה הוא יותר משניים, אז זאת אומרת, זה קורה בכל בית, שיכול לקרות, שזה באמת, ואנחנו מכירים את זה שלכל אח בכור קשה כשנולד אח או אחות, אז זה בעצם משהו שאי אפשר באמת לנסות למנוע את זה, זה גם חלק לדעתי של מסע חיים של כל בן אדם. זה חלק חשוב גם מההתפתחות שלנו, נכון? כי אותו חלק גם נותן לי מוטיבציה. אבל כל אחד יש לו דרכי התמודדות שונות. אם אנחנו באמת, אני חושב שזה, המסע של הריפוי מגיע כשהבעיה כבר באה לידי ביטוי למקום שכאילו, אני רוצה לפתור אותו, אני רוצה לייצר שינוי. אז נדרש פה רגע אחד חקירה פנימית, ניקוי, ריפוי של החוויה. ולאו דווקא בהכרח אנשים יכולים לעשות את זה לבד, נכון? כאילו, לכן זה נורא חשוב, כאילו, אני לא חושבת שבאמת אפשר לעשות את זה לבד. אני לא הצלחתי בכל אופן. אני מאוד מאמין במסגרת, אני מאוד מאמין שכן, לא לעשות את זה לבד. אני מאוד מאמין. יש אנשים שיכול להיות שכן מתאים להם לעשות את זה לבד, אבל צריך כלים, צריך ידע, צריך הבנה, אבל אני מאוד מאמין שצריך סביבה תומכת לריפוי. אני אומרת, זה כמו חדר כושר, אתה יכול להכיר את כל המכשירים, אבל אם לא תבוא ותגיע ויהיה אולי מדריך שיבדוק שאתה באמת עושה, זה בסוף לא יקרה. אז להכיר את הכלים ולדעת, זה לא תמיד עוזר, אלא באמת דווקא התרגול ודווקא... לפתח את המיומנות, זה חשוב. בדיוק. אוקיי, מצוין. אני רוצה לשאול אותך לסיום, דן, בוא נגיד שיש איזו אישה ככה שמאזינה לנו עכשיו בבית, והיא רוצה לדעת מה כלי או משהו אחד שהיא יכולה להתחיל איתו בבית, לתרגל את המקום הזה של הריפוי העצמי. כן, אני חושב שקודם כל, מה שהייתי רוצה בשבילה שתדע זה איך למצוא את העניין, איך לשחרר אותו מהשורש, ואיך להטמיע תפיסה חדשה, או להפוך להיות בן אדם חדש, וללמוד את השיעורים שבעצם מבקשים להילמד פה. זה להטמיע מיומנות שלמה, זה קשה לי, אבל כן מה שמאוד מאוד יכול לעזור כבר בשלבים כאלה, זה לפתח יותר מודעות, לגבי מה באמת קורה בחיים שלי, לגבי מה באמת באמת מפריע לי, לא רק בגוף, איך זה בא לידי ביטוי בחיים שלי,
מה קורה בחיים שלי היום, שכרגע מייצר לי את הקונפליקט הכי משמעותי, כרגע מצריך את מיטב האנרגיה שלי, והרבה פעמים יש קשר. יש קשר. שבעצם זה יכול להיות כל דבר, נכון? זה יכול להיות מערכת יחסים שיש לי עם הכלה שלי, זה יכול להיות המצב שלי בעבודה, זה יכול להיות הזוגיות, מערכת יחסים עם האמא, זאת אומרת, או עם הילד, כל דבר שהוא בעצם, זה מה שאתה מתכוון? אני פשוט רוצה אני חושב שקודם כל, הכלי שאני אתן דווקא, אז אני אפתח את האפשרות, פתחנו את האפשרות, כן, זה יכול להיות קשור לכל מערכת יחסים, אבל כן יש מידע, יש אנרגיה רגשית כלואה בגוף. יש איזה מקום בגוף, איזשהו מטען רגשי שיכול להיות שאנחנו רגילים לראות אותו. או לראות דרכו את העולם, שאנחנו באיזשהו מקום מאמינים שככה חיים וככה אנחנו רגילים לחיות, אבל זה לא באמת חייב להיות ככה. וקודם כל מודעות לדבר הזה. אז תרגיל שאני ממליץ לעשות, זה לשבת עם עצמך רגע אחד. לקחת כמה נשימות, אפילו בערב, אחרי שהילדים הולכים לישון, כן? לקחת כמה נשימות ואפילו לשים מוזיקה מרגיעה. באמת שיש לי פרק בפודקאסט, פרק 45 בפודקאסט, איך למצוא את השורש של הבעיה שלך, שיש שם ממש תרגיל כזה, אבל אפשר לעשות את זה עם התרגיל, אפשר לעשות בלי התרגיל. לקחת כמה נשימות פנימה, לשים את היד על הלב, ולעשות כמו איזושהי סריקה בגוף, ולשאול את הגוף, איפה בגוף שלי האנרגיה כרגע תקועה? איפה בגוף שלי, מה בגוף שלי כרגע מבקש את תשומת הלב שלי? האנרגיה לא זורמת כמו שהיא צריכה לזרום. ופשוט לשאול את השאלה הזאת, ולראות שהגוף יראה לכם, התודעה תראה משהו, הגוף יראה משהו. ויכול להיות שאני ארגיש משהו בכתף, משהו בלב, בבטן, בראש, ואחרי שתעלה האנרגיה, אז אתה רוצה לשאול את עצמי, בוא נרגע אחד, מה יש פה באמת? איך זה נראה? לעשות לראות את זה, לדמיין את זה אפילו, איזשהו דימוי שעולה לי עם הדבר הזה. שאתה אומר תחושה, בעצם תחושה. כן, כן. זאת אומרת, איפה יש קיבוץ, איפה יש זה, איפה יש כאב, איפה יש... יש אנשים שחווים יותר תחושות, יש אנשים שחווים יותר את זה בתור רגשות, יש אנשים שחווים את זה בתור משהו דימוי ויזואלי, כל אחד חווה את החוויית חיים שלו טיפה שונה, אז אני מנסה להתאים את זה לכולם, כאילו. אז לא משנה, פשוט לשאול את הגוף, לראות איזשהו אזור שעולה לי אינטואיטיבית, ולנסות להבין איזה רגש יושב שם. מה יושב שם? יש שם כעס, פחד, תסכול, כאב, מה יושב באזור הזה? איזה רגש יש שם? ואז אחרי שאני מזהה את הרגש, אני רוצה להסתכל שנייה אחת, לבונן בחיים שלי ולשאול רגע אחד, איפה אותו רגש בא לידי ביטוי היום בחיים שלי? איפה אני פוגשת את הרגש הזה? הלכת רחוק, אני כבר נתקעתי באלה שהולכים לשלוח לי הודעות, עשיתי את התרגיל שדן המליץ, לא מרגיש כלום, לא יודע מה זה אומר. כן, זה דורש מיומנות. אז אנחנו נחזיר אותם זה דורש מיומנות, נכון, זה דורש מיומנות. לא כולם, לא, אני רוצה פשוט, אני חושבת שכשאני מסתכלת על עצמי לפני, לא יודעת מה, 15 שנה, אם היו אומרים לי את זה, לא היה לי מושג מה זה אומר. לא הייתי יודעת לתת שום תחושה, ולא הייתי מרגישה שום דבר כלוא. תלוי, אני חושבת באיזה מקום אנחנו נמצאים. אז הכלי שלי זה פשוט... לא, אני רק אומרת, זה מעולה, זה כלי מעולה, אני רק אומרת שמי שנתקע, זה לא אומר שזה לא, פשוט אומר שהוא צריך טיפה אולי משהו יותר עמוק. אני אתן גם כלי למי שמרגיש שהוא נתקע, אוקיי? שזה... הרבה מהתלמידים שלי מגיעים ככה, לא מפחיד אותי, זה חלק חשוב מהעניין. להבין שזה לשחק, זה משחק. לא לבוא רציני מדי, עכשיו אני הולך למצוא, לא צריך כזה, לקובץ את המצח, לא. שחרר להרפות, לשחק, אוקיי? ולראות מה עולה. ולזור עם הדבר הראשון שעולה. לראות את זה כמו משחק, מה קורה בגוף שלי, איפה האנרגיה לא זורמת? פתאום פה הרגשתי משהו, יאללה בוא נלך לפה, מה ישב שם? לראות התשובה הראשונה שעולה, לא לנסות בכלל לחשוב על זה, זה עלה לי מהמוח, זה עלה לי מהתודעה, זה עלה לי מהגוף, זה לא משנה מאיפה זה עלה משהו לזרום איתו. אוקיי? ואם זה לא עלה באותו פעם, לנסות בפעמים אחרות. כן. ואני הייתי אומרת למי שזה לא מצליח, לא דווקא לנסות למצוא את המקום הזה, כשמשהו מפעיל אותו, כשהוא עצבני, כועס, שמישהו העליב, זאת אומרת, כשאנחנו מופעלים, יותר קל לנו, מי שיקשיב, להרגיש בעצם איפה אנחנו מרגישים את זה באותו רגע. מצוין. בגוף, אז אולי... טיפ מצוין, אפשר גם לראות רגע ספציפי שקרה בחיים שלי לאחרונה, שהפעיל אותי רגשית מול הבעל, מול הילדים, מול הבוס, או בכל אחד מתחומי החיים שלי, ושאול רגע, איזה רגע שעלה לי שם, מה עלה בי שם, ולראות את הדפוס. כי כשאנחנו מודעים לדפוס, כשאני מודע לדפוס, נפתחת לי גם הדלת לבחירה. איך הייתי מתנהלת בפעם הבאה, נוכח הדבר הזה? מה הייתי יכולה לעשות אחרת? וכבר כאן אני מייצרת לי, כמו תוכנית פעולה, דרך פעולה, לפעם הבאה שזה יקרה. שיכול להיות שאני אצליח, ויכול להיות שאני לא אצליח, אבל כבר יש לי תשתית יותר טובה, כי יש לי מודעות ויש לי בחירה. בדיוק. בעצם העובדה שבעצם עצרנו והתבוננו, והבנו שגם יש עוד דרך לפעול, ולא באוטומט, שבדרך כלל אנחנו פועלים, זה כבר איזשהו... תהליך של שינוי. לגמרי, וואו. צמיחה. אם היית יכול לתת לאנשים איזשהו מסר, בנושא הזה של רפואת על, שיעשה להם שינוי מהותי, מה הוא היה? שאנחנו יכולים לעזור לגוף שלנו לרפא את עצמו, וזה שום דבר לא קורה נגדנו, הכל קורה לטובתנו. הכל קורה לטובתנו, ושאנחנו, אם אנחנו נוכל אפילו לרגע לאפשר לעצמנו לראות
הקשיים שלנו, את הדברים, את האתגרים, את הקונפליקטים שקורים בחיים שלנו, כמשהו שבא להצמיח אותנו ובא לטובתנו, אנחנו יכולים מאוד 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 לעזור לעצמנו. מקסים. אתה רוצה להוסיף משהו לסיום? יש משהו שתרצה להגיד? אני חושב שאם מישהו כבר נתקל באיזשהו אתגר גופני, נפשי, להבין שכאילו לקחת את הדבר הזה באמת כהזדמנות, לעשות איזשהו, אפילו אוברול כזה, על החיים שלו רגע אחד, לעשות שינוי, לעשות התרעננות רגע אחד, כי אנחנו לא אמורים לחיות את החיים שלנו שיש לו מלא סבל. אנחנו לא, אנחנו באנו לעולם הזה כדי ליהנות, כדי לחוות רווחה, כדי להגשים את עצמנו, כדי להיות משנה, כדי להיות בביטוי. אנחנו אמורים להיות במקום שאנחנו חופשיים בו, לפחות יש לנו חירות להיות מי שאנחנו. ואם זה לא ככה, אז יש מקום ללכת דרך. ואני ממליץ מאוד להצטרף איזושהי מסגרת, בין אם זה אצלך איזשהו תהליך, ללכת לתהליך, זה מאוד מאוד יכול לעזור. חבל לחיות ככה את החיים בתקיעה. וואו, זה כל כך נכון. אתה יודע, אני מסתכלת עליי, על כמה ניתוחים אני הייתי צריכה לעבור בשביל להבין את זה, שזה לא, כאילו, אתה יודע, נראה לי שמה, ניתוח ראשון, הכל סבבה, הכל מרגיש טוב, אז יאללה, מאחורינו. אבל אני חושבת שמה שאתה אומר, אני רק רוצה להתחבר ולהוסיף על זה, שגם אם מישהו באמת עבר משהו, וזה כבר מאחוריו, עדיין יש מקום לברר את הבסיס של הדבר הזה, מאיפה זה בכלל בא, כמו שאמרנו מקודם, למה זה בא, מה למדתי מכל הדבר הזה, אוקיי, איפה התחברתי יותר, איפה הבנתי יותר על עצמי, וזה מקום מאוד חשוב להתבוננות, כי לפעמים אנחנו משלמים מחירים מאוד כבדים, ותמיד אנחנו אומרים שהצ'קלקות לא מפסיקות, אני תמיד קוראת לדברים האלה באמת כמו שריפת עשן, וזה שאנחנו משתיקים את ההזקה שעושה את הרעש, לא אומר שהאש הפסיקה לבעור, היא עדיין שורפת. אז בסופו של דבר גם סטרס זה לא האויב שלנו, אנחנו כן רוצים רמות מאוזנות של סטרס בחיים שלנו, פשוט לא יותר מדי, ואני אגיד משפט אחרון, בטח, שבעצם אם יש משהו כבר בגוף שלי, אני חושב שהריפוי זה בעצם זה החיבור בין רוח לחומר הכי מדהים שיש, כי אני רואה אוקיי יש פה גוש, יש פה משהו, יש פה כאבים, יש פה דלקת, ואני רואה את זה ברמה הפיזית, אבל אנחנו יכולים להשפיע על זה דרך הרמה הרגשית, הרוחנית, התודעתית, אנחנו יכולים ממש להשפיע על הרמה הפיזית. אפרופו רוחנית, יש איזה קשר שאתה רואה דווקא בין היהדות לבין המקום הזה של ריפוי ורפואה? אני מאוד מחובר ליהדות ברמה האישית, אבל מאוד, מאוד רואה קשר ליהדות, כי יודעת, השיעורים והתפיסה הזאת שכאילו, אנחנו חלק ממערכת יותר גדולה, ודברים לא קורים לנו סתם. ובסופו של דבר אמרנו פה להתפתח, תיקון פנימי ותיקון עולם, לא כל כך אוהב לקרוא לזה תיקון, כי תיקון זה של משהו מקולקל, אבל אני מאוד מאוד רואה את הקשר. הרבה פעמים אנשים שמגיעים מהדת, לפעמים יש להם את התפיסה הזאת של, הם מחכים שאלוהים ירפא אותם. הם מחכים שאלוהים ירפא אותם, אבל אני מאמין שאלוהים מרפא את מי שמרפא את עצמו. זאת אומרת, כאילו הריפוי כל הזמן נמצא שם, אני כל הזמן מקבל שפע מהבורא, אבל הכלים שלי סגורים, איך אני אקבל את הריפוי? צריך להיפתח. שזה הדוגמה שלה, אתה מכיר את הבן אדם שטובע עם הסירת הצלה? כן. שכל דקה זורקים לו גלגל, הוא אומר, לא צריך, אני בקשר איתו ישירות, הוא יוציא אותי, אבל הוא לא, אבל הנה. שלחתי לך 1,000 סירות, לא תפסת. כן. דן לוסטיג, תודה רבה שבאת. באהבה רותי, תודה רבה שהזמנת אותי, זו הייתה זכות בשבילי. תודה.